יש כל מיני דברים שמביאים לאדם אנדרנלין. אימורים, לנסוע על אופנוע, להביא רייס בין מכוניות, לעשות השכבות, ואחר כך עושים לך השכבה בשבת. אתה עושה בהתחלה השכבה, אחר שמחה השכבה. יש, יש, יש. דריפטים, כבוד הרב. עשיתי דריפטים. תגיד, אתה חולה נפש? אתמול נסעתי לבית שאן. ברוך השם, בורא עולם זיכה אותנו. תודה לשם, נולד לנו נכדה, הבן שלי עכשיו גר בבית שאן, אז נסענו לבקר אותם, אחרי 3 שבועות כמעט מאז שנולדה ילדה. רבותיי, אני נוסע לבית שאן, זה מטורף, זה נסיעה כמו נסיעה לגיהנום. זה כל הדרך, אחרי כביש 6 חושך, על הערבים בתוך עטלינו כינורותינו, 2 נתיבים, חושך חיימים, רבותיי, אתם רואים אנשים, אני אומר לכם, זה לא יומן. זה בטוח שזה הבני הדודים שלנו. הם אלופים בזה, שם אין שכל בכלל, שם אין להם בחירה בכלל, אין בחירה, זה לא מתחיל, אין בחירה, זה מחלוע. רבותיי, יש נתיב, 2 נתיבים, חושך אימים, לילה, 12:30 בלילה. 2 נתיבים, קו לבן רצוף, הוא עוקף 3 מכוניות. כאילו, מה הסיכוי? זה רולטה רוסית. זה רולטה רוסית חמש כדורים מתוך 6 בפנים, והוא עושה ככה. איך סיכוי? אתה מסתיר את זה? אנשים מטורפים. לא נזכר, אין דאגות. שיש מחשבה, היא מתגברת על הכל. אבל תראי, איפה המקום שמקנה מחשבה לבני האדם? רק מקום אחד. אל תתבלבלו, רבותיי, באף מקום לא חושבים. לא. למה אני אומר את זה? מחשבה... זה משהו שמוביל אותי לדרך. לא רק לנתח דברים, כרומוזומים, אני יודע מה, כל מיני... בסדר, אז אתה יודע לנתח דברים, חזק וברוך. מחשבה שמובילה למעשה, לדחיפה, לשינוי בחיים, לזה אני קורא מחשבה. מקום אחד בעולם יש, רבותיי, ששם עובדים על מחשבה. ספרי הגות ומחשבה. איפה זה? בבית המדרש. ספרי מוסר שעובדים לך על הלב ואומרים לך, סתום את הפה. אתה לא מתערב. סתום את הפה. הרגש שלי הוא... הוא במנה של מיליון. אבל אני אומר לו, שתוק. אני אומר, השכל לשלוט. כל מי שהצליח לנסח עם השכל שלו את הרגש, במקרים האלה, בסוף מודה להשם ואומר, איזה מזל שלא עשיתי את הטעות הזאת. איזה, וואלה, איפה הייתי נופל?